ship Lotium. May God bless her and all who sail on her. אני מכריזה כי אונייה זו תיקרא לוטיום. מי ייתן ואלוקים יברך אותה ואת כל המפליגים בה. אנחנו מתחילים כעת בהשקה. ברגע זה מבוצע חיתוך בנקודת החיבור של האונייה למדרון, דבר שיאפשר לאונייה לגלוש למים. אני מבקש מכולם לגלות סבלנות ולא להתערב בשפת המים. תודה. מים, היינו צריכים ללכת לשם. בואו, בואו. בואו, גיא. היא מחליקה לאט לאט. הנה. Thank you.